אחת חבר. שבט הרואה מציג שמש, כי אנחנו תמיד נראים את הסניף. שמאל, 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 ימין, שמאל. בכל זאת רעמים, בכל זאת לא מבינים, לא יודעים איך להגיב, להתמודד עם היריב. אנו רצים והם רצים, השאלה את מה רוצים, האם את השושנה או את הקוצים. רוחות הזאת ורעמים שמתחזות ומנשבות הנעימים, אך ברגע משתנים, והנעים כבר לא נעים. בין כל השואלים ובכל השואלים אנחנו לא מוותרים, לא מוותרים. מן העמקים אנא מהר תבשר אוכל המרחקים, בחוצות ובשווקים ובחדרי חדרים תשרבתך ותקים, כבתך לה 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 לה, כבתך לה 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 לה, כבתך לה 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 לה, כבתך לה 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 לה. שנוכל לתת לנו לחבר אותנו ולחבר. אתה יודע, יש מקום, ייבדל ואני רוצה ללכת, אין מקום לפחד, לאבד את עצמי בדרך, לומד מכל מה שהיה ויותר לא רוצה לומר מה זמן, מחפש לי מהות בנור של קטן, יודע גלים חבר, אחת חבר. שבט הרואה מציג מנורה וציפייה לגאולה. מה שירצו או מה שירצה, צד מרצה או צד מרוצה. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. יגידו 1, 2, 3, הנה זה בא, קודם גן יסודי ואז תיכון צבא. אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה, אולי גם אהבה תחליף עוד עבודה, ואם מקום כבר לקבוע לי אז מה אקבע, תנו לי לגמרי מה תעשו תודה. שמאל, ימין, שמאל, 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 ימין, שמאל במקום, טוב. אחת, סגור, קדימה, חבר. אחת, חבר. שבט הרואה מציג חץ, כי אנחנו תמיד צועדים קדימה. מקום דרום, אחת, גו, גלים, חבר. שבט הרואה מציג 0, כי אנחנו קלאס ו0 מעמד.
אחת גו, גלים חבר, אחת חבר. צוות ההורה מציג ארץ ישראל. שמאל, שמאל, שמאל ימין, שמאל, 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 שמאל ימין, שמאל במקום, גו, אחת גו, גלים, חבר, אחת חבר. שבט אבל נציג לב פועם, שנזכה לאהבת חינם. לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. של האישה שאני חי איתה, תחזיר את השפיות שלי אליי כבר, את כל הרגעים הרגילים. שמאל, שמאל, שמאל ימין, שמאל במקום, דרור, אחת סגור, אחת סגור, גלים, חבר, אחת חבר, שבט הרועה מציג, סמל בני עקיבא, הסניף והבית השני שלנו.
הבטחתי לך. מצפן. מסלאווי, צפדיה, פאדול ונופי. אני מתחיל יאללה! למסלאווי, חולים על האיחורים שלך ושורפים על ההומור הקורע שלך. תמשיך להיות המדריך הכי שיש. תודה על ההשקעה והנתינה שלך ועל הצחוקים והכיף שהוספת בכל חזרה, ואוהבים אותך הכי הרבה שבעונה, ותזכור את שנה. עולה עולה. זה ששורף לי את הלב מתגעגע. לצדיק צפדיה הרצינית שבחבורה, מצטערים על הכל שנהרס לך אחרי כל החזרות איתנו. ידענו שכל עוד את איתנו אין סיכוי שמשהו לא יעמוד בול במקום. תודה לך על ההשקעה המטורפת בנו, האהבה והסבלנות עלינו, שרופים עלייך ועל הסכנשים הנדירים איתך. לפי, לפדלון, המדריך הכי נרקיסיסט שיש, מאחלים לך שתמצא כבר חברה ותעזור אותנו בשקט. תבין שבלעדינו אתה כלום, מצטערים לבאס, פדלון בכיתוב ענק לא יהיה, אבל אוהבים אותך בלי סוף. תודה על ההשקעה ועל הזמן שבזבזת עלינו. רגע, חברים, 3, 4 יואו! לנופית, חיים זאת שמרימה את כל האווירה, הילדה הכי מזרחית שיש. אשתו של אל גולן, מצלמת הרשת של השבט, כמובן מהטלפון שלי. אוהבים אותך בטירוף, מודים לך על הכל. תודה שבזכותך התקופה הזאת נהייתה הרבה יותר שמחה, חולים עלייך. שבט הרואה, בואו תמונה. במתנה מאיתנו אליכם, מכל הלב. לשבט הרועי על הקאסים המדהימים, להרים בבקשה את הדגלים שלכם, וכל החניכים לרדת למפקד העלאת